הכל בסדר? מה קורה? רק רגע, מה קורה? בסדר. בוא פתח. גבר, בוא. מה קורה? זה בסדר? הלו, הלו, רק רגע. תביא תביא את המים. רגע. מה עם מד"א? היא בדרך? תביא לי מים קצת, שילך. הלו, מד"א? יש פה איזה פצוע מתאונת דרכים, דחוף. כן, אמא. בסדר, מה קורה? אני לא יודע אם אני אבוא מחר. אבל אני אדבר עם אח שלי, אני אשאל אותו אם הוא כן יכול לבוא. אין צורך, אני אודיע לו. אני אדבר איתו. טוב. יאללה, ביי. סמק, מה קשור את הכל לי עכשיו? בסדר? אתה בסדר? כן. קום, בוא. לאט, בוא. הכל בסדר? עוד מעט מד"א מגיע, הכל יהיה בסדר. אתה בטוח? בסדר גמור. הלו. כן, אמא. בוא, מד"א, תקראו למד"א. אני עשיתי תאונה, אני אדבר איתך עוד מעט. אני אדבר עם צח, יש פה עוד פצוע. טוב, יש פה עוד מישהו שנפגע, אני רוצה לראות מה איתו. אני אחזור אליך עוד מעט. הלו. מתוקה שלי. נו, מה עם האולטרסאונד? די, אל תמתחי אותי. תיאומים? שיט, תביא תחבושת אחרת, תביא מהר תחבושת אחרת. כל המקומות שבהם היית, עולמות שראית וגילית, כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות.